לכם חברים, כן, אני הולכת בארצות המטורף, והיום תכננתי לכם סרטון פתיחה טוב בטירוף, אתם מבינים. אז אנחנו עכשיו נפתח את כל הדברים, הנה אתם רואים, סיכה ימה משפה, קרדיטים, ניקח הכל, אני ממש פותח אתכם הכל, לא. חברים, סיימנו תהילת ירח 2, let's go. קיבלנו את הסמל, בואו נמשיך לפתוח. בסוף, תראו, כרגע אנחנו יכולים אפילו נראה להגיע לתהילת ירח 3, ואולי אפילו לעבור תהילה. אני לא סגור על זה. תראו, אנחנו לוקחים ממש הכל, לוקחים את כל הבטל פאס, ממש כל הבטל פאס, עד שנגיע לסוף, ששם הדברים מעניינים. הנה, עכשיו יש לי 2 מפתחות בראולר, תסתכלו. ועכשיו כל הבראולר נוספו, איך קוראים לה? נג'יה תצא, אני אוכל, הדבר ראשון, 1, 2, 3, סופר רב. טוב. טוב, אז כרגע אנחנו ממשיכים. הנה סופת חול, קיבלנו את התואר, מפתח סקין, 2 מפתחות סקין, חברים, 2 מפתחות סקין, אשכרה. וואו, איזה כיף. אז פתחנו הכל, ועכשיו נעבור לפתיחה הטובה. קבל, אני לא מתכוון להוציא על זה יעלום. כלום. אוקיי, קבל. 1, 2, 3. אדיר. 100, ועכשיו כוכב כאוס אחרון. 1, 2. אומייגאד, חברים, אגדי. 1, 2, 3. אולטרה אגדי! יצא לי אולטרה אגדי, חברים! 1, 2, 3. אולטרה אגדי, חברים! קרו גאדג'ט באפיז! האמת, אני אגיד לכם את האמת, אני רוצה את זה מלא זמן, אני חולה על קרו. אוקיי, זה היה הסרטון. עכשיו תקשיבו, רוצה להראות לכם עוד משהו. באפיז, אני לא יודע ממש איזה באפיז לקחת. דבר ראשון, חכו. לקחתי את זה. אני לא יודע כל כך איזה באפיז לקחת. אני מאוד מתלבט. איזה באפיז לקחת. יש לי את המפתח של הבאפיז, יש לי גם את אוקיי, סקינים. בואו נהיה רגע ביחד על הסקינים. העונה אין כל כך סקינים יפים לפי דעתי. נחכה לעונה הבאה שאין לי מושג עוד כמה זמן קורית. סקינים סגרים שלא לוקחים מפתחות, לא ממש עוד נשמע לכלום. ובאפיז, חברים, באפיז. אני חושב שאני אקח, אני לא יכול, אני חושב שאני אקח, זה לקרוא? ברור שלקחתי את זה. עכשיו בואו נבדוק מה הבאפיז שלו עושה ביחד. בואו נראה. באפיז של ההייפר צ'ארג', ניסיון שטחי אימון. יש לנו את ההייפר צ'ארג', עכשיו בואו נראה מה זה עושה. כאמור, בואו נראה. 1, 2, 3. כאילו גנבתי ממנו בשביל ההגנה שלי. זה טוב, אני לא אשקר. עכשיו זה. טיבאום. שלוקה. למה זה כזה טוב? אני יכול גם לגנוב משתן, בואו נראה. אני יכול לגנוב מכמה בוזמות, זה מטורף חברים לפי דעתי. אוקיי, התקדמנו, איך? לא יודע, ואני גם לא שואל שאלות. כוכב מלאכים, נדיר במיוחד בערך, ורול סושי. צ'יק, פאנק.
כחול 1. 50. טוב, אז זה כל הבטל פאס אני חושב. ספייק עדיין שם? ספייק ליטרלי עדיין שם. פתחתי. וואו חברים, כמה דברים שווים פתחנו. יש לנו כל כך הרבה דברים. גם מפתחות סקינים, שומר אותם לעונה הבאה. מפתחות בראולר, שומר עד שניג'יה בעצם תצא. וואו חברים, וואו. איזה סרטון. זה הסרטון מטורף. התקדמנו מלא בכל דבר אפשרי בתוך המשחק. אין לי מה להגיד. חברים, אז זה הסרטון. אם נהניתם, אל תשכחו לעקוב אחריי בערוץ רפאל גיימזון. יש פה מישהו בשם הערבים שימותו. אז אל תשכחו לעקוב אחריי בערוץ רפאל גיימזון. לשים לייק, תגובה, לשתף. אם נהניתם מהסרטון, אתם מוזמנים להסתכל בסרטונים האחרים שלי. יש לי שם מלא סרטונים טובים. אז בינתיים, יאללה ביי.